מה אמר על זה? מה אמר לך כמה מקיים שעושים את זה? כן. תעזוב אותי! אמיר. למה לא עושות לו הגינים גם? תביא רגע. תביא לי לצלם אותו. סתם, זה וידאו. זה וידאו, זה וידאו. אני נבל, ויש לך בלבל נבל. מה? אני נבל ושיקים. אתה יכול בבקשה להראות לי פרינס אלברט מגניב יש לי. יש לי גם בפופיק. וגם בטושק. תראה, ארי. לא, אין לו בטושק. אריק. ויש לי ור, ומפייר ושייפ טוב. אריק, תראה. שם תקום להגיל לזה, אני קוראים? קרוקס, ברידג'. אריק, תראה, אריק, תראה. וואי, נדיר, תראה לי. תראה לי, נקודה, נקודה ב... די.